אנחנו עכשיו נקרא ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב, חלק א', תורה קט"ו. וזה הולך ככה: ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים. פה מסופר בסיפור על מתן תורה, שמשה הלך לקבל את התורה. אז בסיפור מה שמסופר, שכאילו הוא ניגש לתוך הערפל, והעם עמד מרחוק. זאת אומרת, כאילו העם נשאר במקום, ומשה כאילו נכנס לתוך הערפל ופגש את אלוהים בצד השני של הערפל. אז רבי נחמן עכשיו לקח את הסיפור הזה, שיכול להיות שהוא מעולם לא התרחש. רבי נחמן אמר, בוא ניקח את הסיפור, כי החבורת כסילים הזאת מאמינה בספר הזה, אז אלא בוא נכניס להם שכל דרך הסיפור. אז רבי נחמן עכשיו נותן שכל על הסיפור. כי מי שהוא הולך בגשמיות כל ימיו, ואחר כך נתלהב ורוצה ללך בדרכי השם יתברך, אזי מידת הדין מקטרג עליו, ואינו מניח אותו ללך בדרכי השם יתברך, ומזמין לו מניעה. רבי נחמן אומר, בן אדם שהוא כל החיים שלו עושה עבירות, שבאנלוגיה לנו, עבירות הכוונה בן אדם שיש לו מחשבות שגויות, אדם שיש לו כל מיני מחשבות שגויות, ויום אחד פתאום הוא מתלהב ורוצה ללך בדרכי השם יתברך. יום אחד הוא אומר, וואלה, אני רוצה שהחיים שלי יותר טובים, אני רוצה להצמד לאמת, אני רוצה להבין שהכל אחד, כמו כמה אנשים פה. הוא אומר, אני מעכשיו הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, נכון או לא? מה קורה לו? מה קורה לבן אדם שפתאום מתלהב, שהוא כל חייו הולך בגשמיות, הוא רגיל כל חייו להגיד זה טוב וזה רע, ופתאום הוא מתלהב והוא רוצה ללך בדרכי השם יתברך, הוא אומר, אני עכשיו רוצה להגיד שהכל אחד, ואני אצמד לאחדות, ואין טוב ורע, מה קורה לו? רבי נחמן אומר, אז מידת הדין מקטרג עליו, לא נותן לו ללכת, ומזמין לו מניעה. ברגע שאדם אומר, מעכשיו אני מבין שהכל אחד, ואני נצמד לאחדות, אוטומטית יקרה לו משהו בחיים שיפרק אותו, שינטרל לו את החשיבה שהוא אמר שהכל אחד. זה הרי, עוד פעם, בן אדם שקם בבוקר ואומר, מעכשיו אני אגיד שהכל אחד, לדוגמה, מעכשיו אני אאמין באלוהים, הכל לטובה, הכל לרע, לא משנה, יש לו איזה קונספט בוודאות של 100%, שתוך זמן מאוד קצר יקרה איזה משהו שישבור לך את הגאווה שלך. ולמה? כי אדם יש לו גאווה. כך שהסברנו, האחדות צריכה לבוא מעצמה. אם האחדות של האדם באה מעצמה, אז אין שום בעיה. אבל אם האדם אומר, מעכשיו כוחי ועוצם ידי, אני אגיד שהכל אחד, זו עוד פעם בנפרדות. כי אם אתה אומר, אני אגיד שהכל אחד, אז אתה עוד פעם נאחז באחדות. גם לאחז באחדות זה נפרדות, כן? גם לאחז באחדות... אני לא אומר כלום, אני שותק. מה אתה אומר? אין לי מושג, אני עצמי שותק, לא יודע. אני הקבצן האילם, אני לא מדבר על שום דבר. רק נדמה לך שאני מדבר, זה לא אני. שאל את מי שמדבר איתך, אם הוא ידע תשובה ייתן לך, אני לא יודע שום דבר. הוא שואל אותי אישית, אני לא יודע שום דבר. אני אומר הרבה פעמים שלמרות שהכל אחד, גם ההפך שלו נכון. השאלה מה הכוונה אחד? השאלה איך האדם חווה את האחדות. כשהוא אומר הכל אחד, האם הוא באמת שולל בזה את הנפרדות? כי אם כן, הוא עוד פעם בנפרדות. בכל מקרה, כאשר האדם... בכל מקרה, כאשר האדם מתלהב ורוצה ללכת בדרכי השם, שלצורך העניין דרכי השם, הכוונה, האמת, האחדות, המחויב וכו' וכו'. או נגיד בן אדם אומר, מעכשיו אני רוצה לחשוב חשיבה חיובית. לא משנה, כל אחיזה, כל דבר שאתה נאחז בו, מעכשיו אני מסתכל בחצי הכוס המלאה. מעכשיו אני לא מדבר עם אשתי, מעכשיו משהו, לא משנה מה. תמיד יהיה לך משהו אחר שיהיה לך מניעה, שיפריע לך לעשות, תפריע לך להגיע לשם. ולמה? תכף נסביר פה את העניין. והשם יתברך חפץ חסד ומסתיר את עצמו כביכול במניעה הזאת. רבי נחמן אומר, תדע לך, כשבן אדם אומר, אני רוצה להתקרב לאחדות, אני מעכשיו רוצה להגיד שהכל אחד, ואז פתאום הוא מרגיש שקורים לו דברים שמפרים לו להיות באחדות. הוא אומר, רגע, אבל מה? אבל אני רוצה, יש לי כוונה טובה, אני רוצה להיות באחדות. למה החיים מפרים לי להיות באחדות? רבי נחמן אומר, תדע לך שהשם יתברך חפץ חסד ומסתיר את עצמו כביכול במניעה הזאת. תדע לך שהמניעה שיש לך להתקרב לאחדות, לאמת, היא לא כדי לדפוק אותך. זה בכלל אלוהים נמצא בתוך המניעה הזאת. ומישהו בר דעת, הוא מסתכל במניעה ומוצא שם את הבורא ברוך הוא.
אומרת, רבי נחמן אומר, מי שיש לו שכל בקודקודו, כאשר הוא מנסה להתקרב לאחדות והוא לא מצליח, ופתאום יש לו איזה מניעה, אז הוא מסתכל לתוך המניעה, הוא מנסה להבין, רגע, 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 למה אני הרי רוצה להגיד שכל אחד? ופתאום יש משהו בחיים שגורם לי להיות בחרדה, בלחץ, בכעס, שהוא שולל את האחדות. הוא מסתכל לתוך זה, מה קורה כאן? מה השכל שיש בדבר הזה? למה הדבר הזה קורה? מה הסיבה שהדבר הזה קורה? זה נקרא שהוא מסתכל בתוך המניעה, הוא מסתכל לתוך הדבר, הוא אומר, רגע, אני רציתי להגיד שכל אחד, מה פתאום קורה לי בחיים דבר שהוא לאחדות? הוא מסתכל לתוך המניעה, אז הוא מוצא שם את הבורא ברוך הוא. זאת אומרת, הוא בתוך הדבר שכביכול מרחיק אותו, הוא בכלל מוצא דרך להתקרב. זאת אומרת, לא רק שהדבר הזה לא מרחיק אותו, הוא אומר, עכשיו גיליתי משהו חדש שעוד יותר הכל אחד. תכף נסביר איך. כמו דעית בירושלמי, אם אמר לך אדם אחד אלוהיך, תאמר לו בכך גדול שבערם, שנאמר אליי קורא מסעיר. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, רבי נחמן פה אומר, יש היום רבנים, נגיד, שאם הוא אומר לך, איפה אלוהים? אתה אומר לו, איפה? שאתה שואל את הרב, איפה אלוהים? אז הוא אומר לך, תבוא, תעשה אצלנו שבת, הבית כנסת, ואני אראה לך איפה אלוהים. ואם אתה אומר לו, יש לי שאלות על אלוהים, מה הוא אומר לך? תבוא לישיבה כמה שנים תלמד, ותראה שלא לך שום שאלות על אלוהים. זה, מי אומר כזה דבר? את זה אומר האתאיסטים, שחושבים שאלוהים נמצא רק בבית כנסת. אבל מה רבי נחמן פה אומר? רבי נחמן אומר, אם יאמר לך אדם, אחד אלוהיך, איפה אלוהים שלך? איפה הוא? מה איפה הוא? רבי נחמן אומר, תאמר לו בכך גדול שבערם, שנאמר, אליי קורא מסעיר. מה זאת אומרת? אם בן אדם אומר לך, איפה אלוהים? תגיד לו, שמה, תורא איפה שאלה עובדים עבודה זרה? שמה. בתוך העבודה שרה, זה אלוהים. כי אברהם אבינו לדוגמה, הוא היה אתאיסט. למה הוא היה אתאיסט? כי הוא ראה את האלילים, אני הולך לשבור אותם. מה אתה הולך לשבור אותם? זה אלוהים. מה אתה שובר את אלוהים? אלוהים עושה את הפסלים האלה. אלוהים עושה שם משתחוו. מה אתה עצבני כל כך על הפסלים? ומה שרבי נחמן אומר, אמור לו בכך גדול שברם, תגיד לו, אתה יודע איפה אלוהים? נמצא מישהו שמח, איפה אלוהים? תגיד לו, בתורך. אתה עכשיו שאתה מדבר איתי, זה אלוהים עושה, הפיקורסות שלך זה מאלוהים. העבודה זרה זה מאלוהים, הכל זה מאלוהים, אין שום שאלה בכלל. ופה באנלוגיה אלינו רבי נחמן אומר, שבן אדם שאומר, אני רוצה להיות באחדות, אני רוצה להיות באחדות, לא מצליח לי. רבי נחמן אומר, החכם מבין שהקושי שלו להיות באחדות, זה בכלל אמור, הוא אמור איכשהו להתקדם מזה בכלל. לא רק שזה לא אמור לשבור אותך, אתה עוד אמור לשמח, למדתי משהו חדש מזה שקשה לי. ומי שאינו ברדעת, כשרואה המניעה, חוזר תכף לאחוריו. רבי נחמן אומר, אדם שהוא טיפש, אינו ברדעת, אינו שכל, אז הוא רואה שקשה לו, אומר, עזוב. אני רציתי להגיד שהכל אחד, הוא לא מצליח לי, אני לא יכול, אין אפשרות. הוא חזר לאחוריו. ועכשיו אני אפרש לכם את הכל. אוקיי. עכשיו אני אפרש לכם את הכל בעוד צורה. אוקיי, את הכל בעוד צורה. מה בעצם הסברנו? הסברנו בן אדם שרוצה להתקרב לאחדות, והוא לא מצליח להתקרב לאחדות, ואז הוא רואה מניעה, והטיפש פשוט חוזר אחורה, והחכם נכנס קדימה. רבי נחמן, יש פה בעצם משהו עמוק יותר בעניין. המניעה הגדולה ביותר, יכול להיות שרבי נחמן גם כתב את זה אפילו פה בהמשך. אני אסביר את העניין. המניעה הגדולה ביותר להתקרב לאלוהים, מה הדבר שמרחיק את האדם יותר מכל מאלוהים? השכל שלו. השכל של האדם זה השכל של האדם, הנפרדות של הטוב והרע, החוויה האישית של האני והלא אני, זה הדבר שהשורש של ההרחקה של אדם אלוהים זה השכל שלו, זה התפיסה, יכולת התפיסה שלו. שכל זה לא דווקא לוגיקה, שכל הכוונה יכולת תפיסה. יכולת התפיסה של האדם זה הדבר שמרחיק את האדם יותר מכל מאלוהים. ובן אדם שהוא הולך בגשמיות כל ימיו, הכוונה בן אדם שיש לו שכל אנושי והוא פתאום רוצה להתקרב לאלוהים, הוא אומר, אני רוצה להבין את אלוהים, אז יש לו מניעה. מה המניעה של האדם להבין את אלוהים? השכל. בשכל אתה לא יכול להבין את אלוהים. רבי נחמן מסביר בתורה סמך ד' שיש שאלות מסוימות
שאתה לא יכול להבין אותם בשכל שלך. ורבי נחמן אומר שגם משה, רבנו, לא היה לו תשובה לשאלות האלה. רבי נחמן אומר, תדע לך שגם למשה לא היה תשובה לשאלות האלה, כי אין תשובה לשאלות האלה. ולמי יש תשובה לשאלות האלה? רק לאלוהים עצמו יש תשובה לשאלות האלה, כי אין תשובה לשאלות האלה. ולמי יש תשובה לשאלות האלה? רק לאלוהים עצמו יש תשובה לשאלות האלה. עכשיו, מי שרוצה להבין מה זה אלוהים, מי שרוצה באמת אחת ולתמיד להבין מה זה אלוהים, צריך להבין בשכל שלו מה זה אלוהים. צריך לקבל, להיכנס לתוך החלל הפנוי. יש השאלות הקשות ביותר באמונה נקראות בלשון של רבי נחמן החלל הפנוי, ככה קוראים לזה, שאלות פרדוקסליות, זה נקרא השאלות של החלל הפנוי, השאלות שאין בהן שכל, שאי אפשר בשכל למצוא תשובה, שזה בעצם המניעה שיש לאדם להתקרב להשם יתברך. ורבי נחמן מרמז לך פה, אומר לך, תדע לך שהשם יתברך מסתיר את עצמו בתוך השאלות האלה. למרות שלשאלות האלה אין תשובה, ולמרות שנדמה לך שאין אפשרות למצוא תשובה לשאלות האלה, ושבכלל מראש המלחמה עבודה, כי אין אפשרות למצוא תשובה בשכל, אבל תדע לך שזה הדבר שקרב אותך לאלוהים. אם תצליח לעשות את הבלתי אפשרי, אם תצליח נגד טבעך האנושי למצוא תשובות לשאלות שבאות בחלל הפנוי, אם תצליח בכל זאת למצוא תשובות, זה עצמו יקרב אותך לאלוהים. כי יש את השכל הנקנה, שהוא השכל שמעל השכל, מה שדיברנו קודם, שהדרך של האדם להגיע לשכל העליון שבו הוא יכול להבין מה זה אלוהים, זה דווקא על ידי שהוא נכנס לתוך הדברים שהוא לא יכול לעשות. זאת אומרת, במופלא ממך תדרוש ובנסתר תחקור. זאת אומרת, אם אתה רואה משהו שאתה לא מצליח לעשות אותו, מה רבי נחמן אומר? אומר, הטיפשים אומרים, במופלא ממך אל תשאל, תדרוש ובנסתר ממך אל תחקור. למה? אתה לא יכול לחקור, אל תשאל, יש לך מניעה, לך אחורה. העם נשאר מרחוק, ויעמוד העם מרחוק, אתה לא יכול, יש לך מניעה. אבל רבי נחמן אומר, הבר דעת אומר, רגע, יש פה איזה קטע. כי רבי נחמן מביא משל למה הדבר דומה? למלך שעשה אוצר, ומסביב לאוצר עשה חומות. והמלך אמר, מי שיצליח לפצח את החומות, ניתן לו את האוצר. ומלא אנשים ניסו עוד חומה, ולא הצליחו. והתייאשו, והבן מלך אמר, רגע, הרי בטוח שיש פה איזה דרך לפרוץ את המחסום. ואז הוא חשב, והגיע למסקנה שכל החומות האלה זה בכלל אחיזת עיניים. אז הוא דרך החומות נכנס. ורבי נחמן מביא את זה גם בעוד מקום על הבת מלך, איך המשנה למלך הוציא את הבת מלך. עכשיו כתוב, ואיך שהוציאה לא סיפר. אבל זה לא נכון, הוא כן סיפר איך הוציאה. כי רבי נחמן אמר שם, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אמר לך, תדע לך, אתה רוצה להוציא את הבת מלך, אתה צריך שכל. עם השכל שלך אתה יכול להוציא את הבת מלך. לכן רבי נחמן התחייב, אמר, מי שישיג את כל מה שיש בעד אנושי להשיג, אז שכלו שב שכל הנקנה. אם אתה תבין בשכלך את כל מה שאתה יכול, אז השאלות הפרדוקסליות הם אלה שיגרמו לך לראות את אלוהים. כי משה לדוגמה אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך. אמר, אתה לא יכול לראות אותי, לא יראה לי אדם בחי. ואז מה משה עשה? משה לא היה חכם, אמר, טוב, אחורה, חוזר באחוריו. אבל זה נכון שפה, עכשיו, רבי נחמן שפה מדבר על משה שניגש אל הערפל, ורבי נחמן שנותן קרדיט למשה, כמובן שזה רק על הסיפור. ורבי נחמן מדבר על השכל שבדבר, אבל מצד אמת, משה האמיתי, משה התנכי, הוא גם היה הספסוף שעומד מרחוק. כי אלוהים אמר לו, היה לו כמה פשלות כאלה. הוא אמר לאלוהים, עוד אין עיני דרכך, אמר, אי אפשר, טוב, חזר אחורה. אמר לאלוהים, אני רוצה להיכנס לארץ, אמר לו, אי אפשר, טוב, חזר אחורה. אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, אמר לו, אי אפשר, טוב, חזר אחורה. עכשיו, אם משה היה איש אמת, משה היה שקרן, אם הוא היה איש אמת, והוא באמת היה רוצה לראות את אלוהים, כשאלוהים אמר לו, אתה לא יכול לראות אותי, כי אם תראו אותי תמות, אמר לו, טוב, אני מוכן למות. מה הבעיה? מה הבעיה? עכשיו, משה היה טיפש, למה? כי יש הרבה, כמו משה לא היה טיפש, משה היה חכם כמו הרבנים הטיפשים. כי האנשים, הרבנים הטיפשים חושבים, סתם, זה לא רק הם טיפשים, יש הרבה אנשים טיפשים, כן? כולם טיפשים באותה טיפשות. אנשים חושבים שכשהם רואים את המילה אני, הם חושבים שאני זה הגוף. אז משה חשב שהוא זה הגוף שלו. אז אלוהים אמר לו, תקשיב, אם אתה תראה אותי, אתה תמות. עכשיו, משה, בגלל שהוא היה טיפש, הוא חשב שהוא זה הגוף שלו, אמר לו, לא, אני לא רוצה למות.
אבל אם השכל בקודקוד, אומר, רגע, אבל אני זה בכלל הגוף שלי, זה נימות, מה הבעיה? נמות, ומה הבעיה? מה אכפת לך למות? תמות. אתה זה לא הגוף שלך, אם אתה יודע שאתה זה לא הגוף שלך, אז מה אתה מפחד כל כך מלמות? אם אתה כל כך רוצה לראות את אלוהים, אז מה אתה, כל כך מתפשר? מה אתה ישר נכנע? כי הוא לא נהיה איתו מסע ומתן, הוא לא אמר לו, תקשיב, אתה כל יכול, תסדר איזה קומבינה שאני רואה אותך להישאר בחיים. למרות שרבי נחמן אומר שאפשר לראות את אלוהים ולהישאר בחיים. כי רבי נחמן אמר את זה בצורה הפוכה, הוא אמר, אפשר למות ולהישאר בחיים. כי אתה לא באמת צריך למות, הטמטום שלך צריך למות, זה הכוונה. אם הטמטום שלך ימות, אתה תראה את אלוהים, זה הרעיון. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט, האדם שחוקר בשכלו ומגיע לשאלות הפרדוקסליות, כמו לדוגמה, מי ברא את אלוהים? מי ברא את הרצון של אלוהים? מה היה לפני הסיבה הראשונה? כל השאלות הפרדוקסליות האלה, ובפרט השאלה שרבי נחמן מביא בתורה סמך דלת, על נושא של הצמצום, איך יכול להיות שאלוהים צמצם את עצמו? מי שהטיפשים שרואים את השאלות האלה, ישר אומרים, לא, אי אפשר, אי אפשר, צריך אמונה. טוב, תישארו טיפשים, לא חייבים, אתם יכולים להישאר מרחוק. אבל החכם אומר, רגע, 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 בתוך פה קבור הכלב. כי אם הדבר הזה אני לא יכול להבין אותו, זה אומר שדווקא הדבר הזה הוא זה שיביא לי את הפריצה דרך. כי מה שקשה לי, המניעה, היא הפתח שלי להתקדם בחיים. אומר, הדבר הקשה ביותר הוא הפתרון הטוב ביותר. זה באנלוגיה אלינו. מה הדבר הקשה ביותר לעשות? מה הדבר הכי קשה לעשות בעולם? נו? לא. יש ארבע אנשים שמצליחים. מה הדבר הקשה ביותר בעולם? לא, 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 לא. אני אשאל את השאלה. מה הדבר שהכי קשה לעשות בעולם? מה הדבר שהכי קשה לעשות? להפסיק לעשות. הדבר שהכי קשה לעשות אותו בעולם זה לא לעשות. נראה מישהו שלא עושה שום דבר. אי אפשר לא לעשות שום דבר. אתה תמיד עושה. אתה תמיד עושה. כשאתה הולך לישון, אתה עושה. אתה תמיד עושה, אתה עושה, אתה לא יכול לא לעשות כלום. זאת אומרת שאם רק תצליח, בוא ניתן את זה באנלוג אחרת, הדבר שהכי קשה בעולם זה לא לרצות, זה לא להיות, זה לא לחשוב. נראה אותך לא חושב, אתה לא יכול לא לחשוב, אתה תמיד חושב על משהו. גם עכשיו, אלה שעושים מדיטציה, הם חושבים שהם לא חושבים. כי בגלל שהמחשבה שלהם בורחת לאיזה מקום, אז הוא חושב שהוא לא חשב. לא חשבת, רק אתה לא יודע על מה חשבת. הוא אומר, חלם חלום, ישן חלם חלום, הוא קם, אומר, מה, לא חשבת? אתה חשבת, רק לא זוכר על מה. תמיד בן אדם חושב, בן אדם לא יכול לחשוב על כלום. ופה, ודרך אגב, השורש זה אותו שורש. כי הקושי לחשוב, הקושי לא לחשוב על שום דבר, נובע מכך שאתה לא יכול לחשוב על כלום. אתה לא יכול להפסיק לחשוב, כי אתה לא יכול לחשוב על כלום. וזה שאתה לא יכול לחשוב על כלום, זה בגלל שאתה לא יכול לחשוב על אלוהים. כי כלום פירושו בלתי מוגדר, ואלוהים הוא הבלתי מוגדר. חוסר היכולת שלך לחשוב על כלום נובעת מכך, אתה לא יכול לחשוב על כלום כי אתה לא יכול לחשוב על בלתי מוגדר. אתה בעצם לא יכול לראות את אלוהים, זה האנלוגיה. אתה לא יכול גם להיות קיים וגם לחשוב על כלום. זה אותו דבר. עכשיו, אם היית יכול לחשוב על כלום, אז גם היית יכול לרצות כלום, גם היית יכול לעשות כלום. דהיינו, אם היית יכול לתפוס את אלוהים, אם היית יכול להבין מה זה אלוהים, אז היית יכול להיות כלום, לחשוב על כלום, להיעלם וכו' וכו' וכו'. ולכן פה קבור הכלב, אדרבה, בתוך הקושי שלך, שם בעצם נמצא הפתרון. ומניעה הוא בחינת ענן וערפל, כי ענן וערפל היינו חושך, וחושך הוא לשום מניעה, כמו שכתוב, ולא חסכת, וזה הפירוש, ויעמוד היה מרחוק, כי כשרואים הערפל, היינו המניעה כאן הלומדים מרחוק. ומשה, שהוא בחינת הדעת כל ישראל, ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים, אנו אל המניעה שבא בעצמה נסתר השם יתברך. רבי נחמן פה אמר, משה שהוא בחינת הדעת. רבי נחמן אומר, אתה יודע לך, אני לא נותן פה קרדיט למשה, משה לא היה חכם גדול. רבי נחמן אומר, משה שהוא הדעת, הוא ניגש אל הערפל. זאת אומרת, השכל האמיתי של האדם אומר לו, אל תפחד, כנס פנימה לתוך הזה. רבי נחמן אומר, מי שיש לו לב אמיץ, כובש את כל המלחמות. כי בסיפור על המלך הענב, יש סיפור על מלך שאתה לו ענבה גדולה, שזה בעצם אלוהים, שהוא עין, שהוא כלום. אתה לא יכול לראות אותו כי הוא כלום, אז איך תראה מישהו שהוא כלום? איך תחשוב על שום דבר? ורבי נחמן אומר, בסיפור על המלך הענב, שהייתה לו ענבה, שהחכם רצה לראות את המלך הענב, והוא אומר שמסביב למלך הענב הייתה ביצה, שכל מי שנכנס לביצה הזאת תובע. מה זה הביצה? הביצה זה שאלות שבאות מחלה לפנוי. יש בשכל, יש לו לימיטים לשכל, שהוא לא יכול לדוגמה לחשוב על דבר ויפוחו. אתה לא יכול לחשוב בו זמנית על דבר ויפוחו. אתה לא, לחשוב על כלום זה בעצם לחשוב על דבר ויפוחו.
בו זמנית, כי אם אתה חושב על דבר והיפוכו בו זמנית, בעצם לא חשבת על שום דבר, בעצם חשבת על כלום. וזה בעצם הביצה. והחכם... לחשוב על דבר והיפוכו, זה לחשוב על השלם. והשלם זה שהוא, השלם הוא בלתי מוגדר, כי אם הוא מוגדר הוא לא שלם. אם הוא מוגדר הוא לא שלם. אם אתה מגדיר אותו, זה לא שלם, כי יש אותו ואת מה שמחוץ לו. אתה לא יכול בו זמנית לחשוב על, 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 על השלם? לא, כי אם אתה חושב על השלם, אז יש מחוץ לו. אם אתה בשלם, אתה לא יכול לחשוב. אם אתה חושב על משהו... אתה לא יכול בו זמנית לחשוב על, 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 על השלם? לא, כי אם אתה חושב על השלם, אז יש מחוץ לו. אם אתה בשלם, אתה לא יכול לחשוב. אם אתה חושב על משהו, אז הוא לא שלם. ברגע שאתה חושב על... אז הוא לא שלם. לא, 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 לא רק זה. נניח שאתה לא קיים. עצם שאתה חושב על, אז הגבלת אותו. המחשבה, אתה לא יכול, המחשבה שלך, אתה לא יכול לחשוב על אין סוף. אתה יכול לחשוב רק על משהו סופי. אתה לא יכול לחשוב על כל המספרים בבת אחת. אתה לא יכול לחשוב על כל המקום. אתה לא יכול לחשוב על כל הזמן. אתה יכול לחשוב רק על צמצומים. אתה לא יכול לחשוב על השלם. לחשוב על השלם זה לא לחשוב על שום דבר. עוד שמענו בעצם, וזה בעצם ההמשך פה של העניין הזה. עוד שמענו בזה מפיו הקדוש, הוסיף לבאר העניין, מה שהשם יתברך מסתיר עצמו בתוך המניע, כי השם יתברך אוהב משפט, והוא גם אוהב ישראל. אך אהבתו שאוהבת ישראל היא גדולה יותר ממה שאוהב את המשפט. זאת אומרת, ישראל, הכוונה, הנקודה הפנימית באדם שרוצה להתקרב לאלוהים, זה הכוונה ישראל. זאת אומרת, גם הגויים עם ישראל לצורך העניין, גם הסוסים עם ישראל, כל דבר שקם הוא בעצם ישראל. הנקודה שמחוברת לאחדות זה נקרא ישראל. והשם יתברך, די אם הוא האמת, הוא אוהב... למה קורא לזה ישראל? כי באנלוגיה פה זה אנלוגיה ישראל. בשפה הדתית הוא הלביש את זה על המושג של ישראל. רבי נחמן אומר שאלוהים אוהב את המשפט, אוהב את מידת הצדק, אלוהים אוהב את השכל, אבל הוא גם אוהב את ישראל, הוא גם אוהב את האחדות שלו. אלוהים אוהב גם את השכל, אבל הוא גם אוהב את מה ששמיע לשכל, שזה נקרא ישראל. אך אהבתו שהוא אוהב את ישראל היא גדולה יותר מהאהבה שהוא אוהב את המשפט. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך, אלוהים מאוד רוצה שתהיה קיים ונפרד ממנו. אלוהים מאוד רוצה שיהיה לך שכל שנפרד ממנו. אבל הוא אף על פי כן הוא יותר אוהב שתהיה מחובר אליו. ועל כן, כשמידת הדין מקטרג על מי שאינו ראוי להתקרב, לבלי להניחו נכנוס, ושמים דוח על המשפט, לכן בך מוכרח להסכים. זאת אומרת, כי יש לנו מצד אחד את השכל שמונע מהאדם להבין מה זה אלוהים, מונע ממנו לחשוב על הדבר ויפוכו, מונע ממנו לא לחשוב על שום דבר, מונע ממנו לחוות את החוסר הגדרה, אך מחמת שהוא אוהב את ישראל עוד יותר, מה עושה השם יתברך? הוא מזמין לך מניעה. כי אף על פי כן, באמת להמיתו, רצונו וחפצו יתברך, שאף על פי כן תקרב האדם אליו יתברך, כי הוא אוהב את ישראל יותר במשפט. זאת אומרת, למרות שאלוהים מרחיק אותך, לנו, למרות שהשכל שלך מגביל אותך ולא נותן לך להבין מה זה אלוהים, מצד האמת, ברור שאלוהים רוצה שתדע מה הוא. מי אמר? כל אחד שיבדוק ויראה. אבל בכל מקרה, מי אמר שבאמת זה מה שאלוהים רוצה? זה מה שהתכוונתי. כל אחד שיבדוק ויראה מה אלוהים רוצה. אבל בשורה התחתונה, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, תדע לך שמה עושה אלוהים? מה עושה אלוהים? כדי לתת לך את היכולת להתגבר על הקושי שלך להתקרב אליו, הוא נותן לך מניעה, הוא נותן לך קושי, ודרך הקושי דווקא אתה יכול להתקרב אליו. זאת אומרת, אלוהים נותן לך להתקרב אליו דרך הקושי. זאת אומרת, רק דרך הקושי אפשר להתקרב באמת לאלוהים. שמה זו? לראות את האלוהים, זאת אומרת, להתחבר לשכל הגדול. שמה זה אומר בפרקטיקה? לדוגמה, בן אדם קם בבוקר אומר, מה עכשיו אני אגיד שהכל אחד? כל אחד, כל אחד, כל אחד, אוקיי. ואז הוא מנסה ללכת על הקונספט של כל אחד והוא לא מצליח. החוסר הצלחה שלך להגיד שכל אחד, היא אמורה לקרב אותך לאחדות. למה? כי היא בעצם חושפת לך שאתה לא מספיק אמיתי עם ההבנה של כל אחד. כאשר בן אדם אומר אני רוצה לחשוב חשיבה חיובית והוא לא מצליח, זה בעצם חושף לו שהוא לא מספיק אמיתי עם ההבנה שלו של האחדות. הוא לא מספיק אמיתי. את המטרה שלך, מה אתה אומר? אלוהים אומר רגע, מה אתה רוצה? ואז מה מקרב אותו לאחדות? זה שלא הצלחת? כן. זה אמור לקרב אותך לאחדות. למה? קודם כל כי זה מגלה לך שאתה לא שם. בן אדם חושב שהוא כבר הגיע, ואז מביאים לו איזה ניסיון, אז הוא מגלה שהוא עוד לא הגיע. זאת אומרת, הוא עדיין רוצה להתקדם. ועכשיו אני אגלה לכם איך
המניעות שיש לאדם, איך הן מקרבות אותו לאלוהים. המניעות שיש לאדם מבטלות את האגו של האדם. וברגע שיש לאדם מניעות, ברגע שהאדם רוצה להתחבר לאחדות והוא לא מצליח, התועלת הגדולה ביותר מכך שזה מכסח לו את האגו שלו. וברגע שזה מכסח לאדם את האגו שלו, זה עצמו קרב אותו לאחדות. הבנת את הנקודה האחרונה? מה הובן? הובן שברגע שאתה מבין שאתה מנסה להתקרב לאחדות, ברגע שאתה מבין שאתה לא הגעת לשם, זה מכסח לך את האגו. וזה שזה מכסח לך את האגו, זה עצמו מקרב אותך לאחדות. זה בעצם מוריד לך את הרצון, זה בעצם מקרב אותך. כי מה זה נקרא אחדות? אחדות פירושו, בן אדם שמגיע לאחדות הוא בעצם מפסיק לחפש להגיע לאחדות. איך בן אדם יכול לדעת אם הוא יגיע לאחדות או לא? אם אתה מחפש להגיע... לא, אם אתה עדיין רוצה להגיע לאחדות, אז עוד לא הגעת לאחדות. ביום שהאמת תפסיק לעניין אותך, אז הגעת לאמת. מה אכפת לך מה האמת? אם האמת תפסיק לעניין אותך, אז הגעת לאמת. אם הטוב יפסיק לעניין אותך, אם תפסיק לחפש כל הזמן איך לשדרג את רמת החיים שלך, זה סימן שטוב לך. זה הכל. אם אתה מפסיק לחפש איך לאהוב את עצמך, אז זה סימן שאתה אוהב את עצמך. אם אתה לא מחפש שום דבר, סימן שאתה בשלמות, לצורך העניין. הרעיון הוא שברגע שהאדם אומר, מעכשיו אני אהיה באחדות, הוא בעצם טיפש. הוא עדיין תקוע ברצון להגיע לאיפשהו. הוא עדיין חושב שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, והוא עדיין חושב שיש לו בחירה חופשית, והוא עדיין חושב שאני אגיע לאחדות. אז מה עושים? אומרים לו, בוא נראה אותך. ואז הוא ישר נופל. ובסופו של דבר הוא יבין שאין לו בחירה חופשית. בדרך זה הוא יגיע לאחדות. זאת אומרת, באמצעות שתנסה ולא תצליח, זה יקדם אותך לאלוהים, כי אתה בעצם תגלה שאין לך בחירה חופשית. מה שרבי נחמן מביא במקום אחר, שאין לאדם מניעות וניסיונות אלא כפי כוחו, ובאמת אין שום מניעה כלל, כי המניעה היא עצמה בכלל הצלחה. זאת אומרת, האדם חושב שהוא עושה עבירות, והוא לא קולט שהעבירה זה בכלל מצווה, כי זה בכלל רצונו של אלוהים. אז בעצם הנפילות בניסיון להתקרב לאחדות, זה טוב כדי למרר לך את החיים עד שתקלוט שאתה כלום, ואז אתה לא תצטרך יותר להתקרב לאחדות, כי אתה כבר תהיה שם מעצמו. זה לא בשביל להשיח לך את האגו. כן, וגם המרמור כבר ייעלם, כך שגם אם הוא יגיע, זה כבר לא יהיה משמעותי. לא כולם ממורמרים. אני רוצה לתקן, זה לא טוב. זה לא טוב כדי להשכיח לך את האגו. אתם שמעתם, היא אמרה שזה טוב להשתיח. כדי להשתיח לך את האגו, לא, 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 זה טוב כדי להפריח לך את האגו. רבי נחמן אומר שבן אדם שמתקרב לצדיק אמיתי, הוא מקבל גאווה. כן, למה אלוהים? זה הגאוותן הגדול ביותר בעולם. ככל שאתה מתקרב אליו יותר, יש לך יותר גאווה. אבל זה גאווה אמיתית. כן, גאווה אמיתית, שנייה. רבי נחמן אומר, מי שמתקרב לצדיק אמיתי, מקבל גדלות, פתאום אתה מתחיל להרגיש שאתה משהו רציני. ורבי נחמן אומר, אבל עיקר הגדלות, מה זה הגדלות? איזה גדלות אתה מקבל? שפלות. אתה מאמין שאתה כלום. זה הכבוד שאתה מקבל. כי הטיפשים חושבים שהם זה הגוף שלהם, שהם זה הנשמה שלהם. אז הם מצומצמים. אבל אם נכסח לך את הגאווה עד הסוף, אז תהיה לך גאווה אמיתית. כי אז אתה תבין שאתה כלום. אם אתה כלום, אז אתה אלוהים בעצם. את האדם, החטא של הסבל של האדם בחיים זה בגלל שאין לו גאווה, בגלל שהוא טיפש, בגלל שהוא אומר אני ואלוהים. הוא לא אומר יש רק אלוהים, רק אני, רק אלוהים. הוא עדיין עושה הפרדה בינו לבין אלוהים. הוא חושב שאין לו יכולות אלוהיות. זה שהוא חושב שאין לו יכולות אלוהיות, דיינו זה שאין לו גאווה, בגלל זה הוא סובל. ולמה? כי הוא חושב שהוא משהו, כי הוא חושב שהוא צמצום. הוא חושב שהוא משהו, שהוא חושב שהוא צמצום. אבל אם אתה נכסח אותך לגמרי, נכסח לך את האגו לגמרי, את השיגעון שלך שאתה משהו, אז תהפוך להיות בלתי מוגדר, ובלתי מוגדר פירושו אלוהים. אז אתה תחווה את האלוהים עצמו. בסיכומו של דבר, צריך להפסיק לפחד, ומשה ויעמוד העם מרחוק. התורה לדוגמה של משה עומדת מרחוק. למה עומדת מרחוק? כי מה דרשו חזלנו? טיפשנו זיכרונם וכמה הם דרשו? אמרו, למה התחילה התורה באות ב' כדי להגיד לך שאסור לך להסתכל, למה התחיל התורה במילה בראשית? כי אסור לך להסתכל מה לפני. הם ראו חומה, האות ב' עמדה, אי אפשר להסתכל לצד השני.
הם אמרו, טוב, טוב, נעמוד ברחוק. אבל משה, סלם הבנם שהוא חכם אמיתי, אומר, רגע, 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 יש פה מחסום יפה, בוא נפרוץ אותו. מה אלוהים לא רוצה שנעשה? שנבין אותו יפה, אז בוא נבין אותו. מה אלוהים לא רוצה שנראה אותו? אז בוא נראה אותו. מה אני לא יכול לעשות? לא לעשות כלום, אז אני דווקא אתאמץ על הסוכום. לעזוב את כל העיסוקים שלי, והדבר היחיד שאני אנסה לעשות זה לא לעשות שום דבר. לעזוב את כל הרצונות שלי, והדבר היחיד שאני אנסה להשיג אותו זה לא לרצות שום דבר. מה הדבר היחיד שאני לא מצליח לעשות? להיפטר מהרצון להיות מאושר? אז דווקא את זה אני אעשה. על הפרינציפ, על הפה ועל חמתו של אלוהים. כי בספר סיפורי מעשיות מסופר שהבן מלך אמר לה, בת מלכה אמר לה, אבל אבא שלך לא מסכים, הוא לא רוצה שנתחתן. אז הבת מלכה אמרה לו, אף על פי כן. אז מה אם הוא לא רוצה? מי שואל אותו בכלל? אלוהים לא רוצה, אתה כן רוצה. אם תרצה מספיק, תעשה מה שנקרא שובר שוויון. זאת אומרת, כי אלוהים יותר חזק מהבן אדם. אלוהים אומר, אני לא רוצה שתבין אותי. אני אתן לך שכל ולא אתן לך להבין אותי. אני אתן לך שכל ולא אתן לך להבין אותי. כי זה שיש לך שכל, בגללו אתה לא יכול להבין את אלוהים. זאת אומרת, אלוהים אומר, אני לא רוצה שתבין אותי. לכן אני אתן לך שכל אנושי שלא תבין אותי. והבן אדם אומר, אני רוצה להבין את אלוהים. אבל מה לעשות? אלוהים יותר חזק ממני. זאת אומרת, אלוהים יותר רוצה שלא תבין אותו מאשר אתה רוצה להבין את אלוהים. ורבי נחמן אומר שאם אתה תרצה ברצון אינסופי, רצון שנקרא קמץ, רצון אינסופי, להבין את אלוהים, אז בעצם, אתה בעצם עושה שובר שוויון לאלוהים. אז אתה תראה את אלוהים ואתה תבין את אלוהים גם אם אלוהים לא רוצה. זאת אומרת, אתה תוכל לעשות נגד השכל. למה? כי יש לך רצון אינסופי. כי ההבדל בין הרצון של האדם לרצון של אלוהים, שהאדם יש לו רצון מצומצם. אתה אומר, אני רוצה להבין את אלוהים, בסדר, רוצה, אבל גם רוצה עוד דברים. אבל אלוהים שהוא רוצה מה שהוא רוצה באותו רגע רק את הדבר. עכשיו אם בן אדם יגיע למצב שבחוויה האישית שלו כל מה שהוא רוצה זה אך ורק דבר אחד להבין את אלוהים שזה נקרא רצון מסוף, בעצם הוא יוצר רצון מול רצון של אלוהים ואז הוא שובר שוויון של אלוהים ואז על הפה ועל חמתו של אלוהים הוא יבין את אלוהים, ימצא תשובות לשאלות של החלל הפנוי ואז